שלום לכולם, כאן ליאור, ואני נמצא עם דניאל, תגיד היי. אנחנו משחקים סקייוורד בשרת הייפיקסל, אנחנו לא בטים כי דניאל חושב שהוא טוב. סתם, דניאל סתם לא בא לי להיות איתו בטים פשוט. תעלה ותיקח את זה אישית, אבל אתה יודע שאתה כזה. לא שחקתי שנה, אתם רואים אותו כל יום בהייפיקסל, 6 שעות. לא. אין לי בלוקים, נזכרתי. איי, טוב. פייל. זה. פום, יצא לי פייל. זה הכל בגלל דניאל קרה. אם דניאל לא היה משחק, הכל היה טוב. בגלל זה אני לא רוצה לשחק איתו. סתם, אני רוצה. תיקח את זה אישית. אבל אתה נורב. הנה, רואים דניאל כבר מת. צפוי. אוי, כמעט גם אני מתתי. אף אחד לא היה במיד. GG. דניאל, היית טוב היום. GG. באים אליי עוד מישהו. מישהו עולה אליי מפה? ידעתי. GG. תודה שצפיתם. אם אהבתם, לייק, סאב, ויאללה ביי.